שלום לכם, שלום דרור. שלום ענת. מה יש לנו היום? בוא נראה. נכנסה לתוקפה הפסקת האש בדרום סוריה. האם ההסכם שגובש בוועידת G20 יחזיק מעמד? דיווחים על מגעים בין חמאס לישראל, על עסקת חילופי שבויים עתידית, איך הלחץ הציבורי שוב עלול להשפיע על ההכרעה בסוגיה הרגישה הזו? אונסקו הכריז על מערת המכפלה כאתר מורשת הנמצא בסכנה. האם אכן זו החלטה פוליטית נגד ישראל? שכר מתרגמי הספרים לעברית צונח לשפל חדש, כאיך הקיצוצים משפיעים על איכות הקריאה שלנו. וגם הרובוטים בעולם פולשים לאקדמיה ומצטרפים למשטרה. מדוע החלטנו שלכל אדם יש תחליף? חמש מקורי, מתחילים. כן, ועידת G20 בישרה מעבר לבלגן ולהפגנות את פגישתם הראשונה והמסקרנת של נשיא רוסיה ולדימיר פוטין ונשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. מעבר ללחיצת היד שכולנו חיכינו לה, יצא מהפגישה הזאת בשורה על הסכם להקמת אזור חיץ בגבול סוריה ירדן וסוריה ישראל. איתנו באולפן חברת הכנסת קסניה סבטלובה מהמחנה הציוני, חברת ועדת החוץ והביטחון ומזרחנית, ודוקטור עופר ישראל, מומחה למדיניות ביטחון בינלאומי והמזרח התיכון מהמרכז הבינלאומי הרצליה. שלום, שלום, ערב טוב. ערב טוב. נתחיל איתך, קסניה. פגישת טראמפ-פוטין, הצלחה? הצלחה במישור האישי, ללא צל של ספק, okay. אבל במישור הבינלאומי, אם אנחנו מדברים על יחסי שתי מעצמות, אני לא רואה פה איזה סימן להתחדשות של יחסים או להתקרבות יתרה, כי אנחנו יודעים שהסוגיות רבות כל כך שמעיבות על יחסים של שתי מדינות. וקודם כל הסנקציות הכלכליות, שעכשיו זה סיבוב שני של הסנקציות, רוסיה מאוד מאוד נפגעת מהסנקציות האלה. הסנקציות האלה מחריפות, הן לא מתבטלות, אז אמנם יש חיוכים והבנה, וזה ברור שיש איזה כימיה, אם אפשר לומר כך, בין שני אישים. נראו מאוד נינוחים, ואם כבר, אז הם באמת הכי נינוחים מכל פגישה אחרת שטראמפ עשה אותה. אבל האם זה מבטל את הלחצים שקיימים בנושא של אוקראינה וחצי האי קרים? לא. האם זה מבטל את כל מה שאנחנו יודעים שיש ניגודים וסתירות גם בסוריה, למרות ההכרזה על הפסקת אש? גם כן לא. וכמובן העניין שהוא מעיב על כל היחסים מתחילת הקדנציה של טראמפ, כן התערבות או לא התערבות, זה לא ייפסק רק בגלל שפוטין אמר שאני הסברתי לטראמפ שלא התערבנו והוא הסברתי לו. אבל תני לנו רגע באמת, מה הם קבעו לגבי סוריה? איזשהו אזור חיץ, מין מילה כזאת, הפסקת אש, כל הזמן יש הפסקות אש. אני מעדיפה כמובן להשתמש לא במונח של אזור חיץ, זה מה שהאמריקאים הציעו בתחילה של כל הדיונים האלה לפני מספר חודשים. מה שיצא מזה זה יותר אזור של דה-אסקלציה, הורדת מתח, הורדת מתיחות, או אזור שהוא יותר נכון אבל לתרגם את זה כאזור של השפעה, שהשפעה של מדינות כאלה ואחרות. אזור ששם תהיה השפעה ברורה, למשל של ירדן, או של אמריקאים, או של רוסים, או של איראנים. שזה היה הרעיון ההתחלתי. שכל מה שקרוב אלינו יהיה אמריקאי. אז זה מה שלא יצא מההכרזה הזאת, כן? אנחנו היינו רוצים שזה אולי יקרה, אבל בסך הכל אנחנו מדברים על הסכם שהוא בין רוסיה לירדן לארצות הברית. ישראל חלק מזה אבל מאחורי הקלעים, היא לא ממש משתתפת במגעים ולא חתומה שם על שום דבר, אבל כמובן אנחנו צריכים להפיק איזושהי תועלת מההסכם, כן? וככה אנחנו מקווים שההסכם הזה בעצם ירחיק את חיזבאללה ואת איראן מהגבולות שלנו, זה מה שגם רוצה ירדן. על פניו הכל נראה טוב, אלא מה? יש מלא חורים בתוך ההסכם הזה. אנחנו לא יודעים מי באמת יפטרל על אותו אזור של הורדת מתיחות. אנחנו לא יודעים מי... אבל קסניה, ההסכם הוא עוד רחוק, נכון? מאיתנו. בואי, לפני שנגיע לפרטים, מי יפטרל? הזמן עובר מאוד מהר, כי אנחנו זה פשוט נזכרים בהסכם הקודם, שהשיגו אותו באסטנה, בירת קזחסטן, ששם הצדדים היו, הצדדים הערבים לאזור אחד, זה היה טורקיה, איראן ורוסיה. לא יצא כלום ושום דבר מהאזורים האלה, כי כל אחת מהמדינות רצתה בעצם הרבה יותר ממה שההסכם נתן לה. זה החשש גם כעת. שההסכם הזה לא רק שלא יקדם את האינטרסים שלנו, אלא גם יעצים את אחיזתו של אסד בכל האזורים האלה, ויעשה מן טבעת חנק מסביב לאותו אזור בדרום המדינה. טוב, דוקטור ישראל, כמה ימים אתה נותן להורדת האסקלציה הזאת, וגם האם הישראלים צריכים להתחיל לדבר אחרת, להבין שאסד אולי כאן כדי להישאר? הנבואה ניתנה, אנחנו יודעים למי. אני להבנתי, תוך כדי השידור שלנו, אנחנו נקבל פה איזה אס-אמס שההסכם הזה הופר. אבל אני רוצה, כן, אז זו המציאות פה, הרבה פעמים זה קרה לנו במהלך השנה, השנתיים האחרונות, אבל למעשה צריך להבין פה את ההתנהלות בהקשר קצת יותר רחב. למעשה, להבנתי, אנחנו לא יודעים מה היה בתוך השיח בין שני המנהיגים האלו,
אבל אני סובר שההתנהלות שם הייתה גם תוך חיבור למה שקורה באירופה, באוקראינה. זאת אומרת, אתם נותנים פה ואנחנו נותנים כאן. מה האמריקאים יכולים לאפשר לפוטין לעשות באוקראינה, בשליטה שלו באזורים באירופה עצמה, ומה האמריקאים מקבלים תמורת זה בסוריה? תסביר לי מה האמריקאים מרוויחים. הסורים גם יכולים להמשיך לפגוע באוקראינה וגם יכולים להשאיר את אסד בשלטון. אני לא אמרתי בשום מקום שההסכם הזה הוא נכון מבחינה אסטרטגית. אני יכול להבין את הראייה. תסביר לי מה זה אומר, אבל מה האמריקאים מרוויחים בו? המטרה העיקרית של האמריקאים הייתה לפגוע בדאעש, וזה אנחנו רואים שזה נמצא בתהליך. אנחנו תוך כדי היום התבשרנו שמוסול נכבשת. אז בואו נראה, לפני שנמשיך, בואו נשמע את סגן שלי האחרון לסוריה ודמשק, עז א-דין רמזי, מדבר על הפסקת האש הזאת. وهو الإعلان أمس عن إنشاء منطقة تخفيض تصعيد في جنوب سوريا. هذا طبعا تطور إيجابي. الأمم المتحدة دائما تسعى إلى تخفيض التوتر وتصعيد القتال، وأعتقد أن دي خطوة في الاتجاه الصحيح. نأمل أن المناطق الأخرى التي تم التباحث بشأنها يتم التوصل إلى اتفاق في أقرب فرصة، وهذا كله يؤدي إلى دعم العملية السياسية بشكل ملحوظ. מה המשמעות של ההסכם? צריך להסתכל פה על, כמו שאני אומר, על התמונה היותר רחבה. מבחינת ישראל, זה שאסד נשאר שם, כמובן שניתן להסתכל על זה בצורה שלילית. אדם שהפעיל נשק כימי ופגע באזרחיו לא יהסס ככל הנראה לפגוע בנו אם הוא יגיע למצב כזה. אבל צריך לזכור שגם הישארותו של אסד בסוריה, גם היא יכולה להתבסס בעיניים ישראליות לראות בתור אינטרס ישראלי, מכיוון שהוא ישמור על המדינה המאוחדת. כן, האלטרנטיבה היא לא יותר טובה. כן, האלטרנטיבה היא מה שאנחנו רואים במקומות אחרים. אבל מצד שני, הכשל הגדול להבנתי של ההסכם, עד כמה שניתן לראות אותו מהנקודה הישראלית, זה קיבוע אולי הנוכחות האיראנית שיעית, כולל חיזבאללה ומיליציות שיעיות, שכמו שאנחנו מכירים את ההתנהלות האיראנית חיזבאלית, אם אפשר להגיד ככה, הם לא יעססו להפר שום הסכם שיינתן להם, תינתן להם הזדמנות. הרמטכ"ל איזנקוט רק דיבר על זה שהנוכחות האיראנית יותר חמורה מדי. אז אני מכוון לדעת גדולים. זאת אומרת, אם הרמטכ"ל אמר כזה דבר, אני רק אוסיף שההסכם הנוכחי בעצם הוא מאפשר לכוחות אסד לפגוע בכל מטרה שהם יחשבו לנכון, מתוך הבנק של המטרות של האסלאם הג'יהאדיסטי הסוני. אבל כיוון שאסד מראש מגדיר כמעט את כל האופוזיציה הסורית כג'יהאדיסטים סונים מסוכנים, אז בעצם זה מאפשר לו לפעול בתוך האזור הזה באופן די, כן, ואנחנו מדברים כבר על חלוקה רכה, מה שנקרא, של סוריה. אנחנו הולכים לקראת זה. זו הדעת של מעצמות הגדולות שגובשות שם. סוריה, אסד, סביב דמשק, אם אני מבין, נכון? עם לטקיה, כן. אבל הייתי אומר, מבחינת ישראל... וארצות הברית יותר בכיוון של הגולן הסורי... ארצות הברית לא רואה את עצמה, לדעתי, שחקן על הקרקע. אבל מה שמבחינת ישראל, אם היו שואלים אותי לפני, או תוך כדי, מה צריך לעשות, ישראל הייתה צריכה ללכת על שלושה דברים. אחד, המשך שמירת הזכות שלה לפגוע שם בגורמים שמאיימים עליה. שתיים, הוצאה או צמצום כמה שיותר כוחות, בעיקר, כמו שאמרתי, איראנים, חיזבאללה, מיליציות שיעיות וכוחות אחרים שמתקרבים לגבול. אבל זה כמו שאמרתי, השאלה עד כמה אפשר לחוף את זה. והנקודה השלישית והכי משמעותית זה הבנה שקטה בין שתי מעצמות שישראל הולכת להישאר בגולן מפה, והייתי אומר עד עולם, אבל לפחות בעשורים השנים הקרובים. הוסיף נקודה רביעית, שהיא גם כלולה בתוך ההמלצות שגובשו על ידי מכון INSS ופרסמו ביוני, ואנחנו כבר רבות גם דיברנו על זה בעבר בכל מיני פורומים. מדובר בעצם בחיזוק של הקשר עם הגורמים המתונים הסורים שנמצאים בדרום רמת הגולן הסורית, ואיתם יש קשר היום, והאמריקאים יש להם קשר איתם. עכשיו, השאלה אם אנחנו מסתפקים בקשר הרך הזה שקיים כרגע, או שאנחנו מנסים לבנות איזשהו בסיס כוח שבבוא העת, כאשר יופרו הסכמים, ואנחנו כמעט בוודאות יכולים להגיד שזה מה שיקרה, נכין בסיס לשיתוף פעולה רחב יותר עם אותם גורמים שגם כמונו מעוניינים להרחיק את חיזבאללה ואת אסד ואת איראן מהמקומות שלהם שהם גרים שם. ואנחנו רוצים להסתמך על המורדים האלה? עוד פעם, מדובר בקשר שהוא כבר לא התחיל מאתמול. כן. זה אנשים שמבקרים כאן בארץ באופן תחוף. אנחנו מטפלים בפצועים שלהם. חמאס זה רמיזות נורא נחמדות, כל אחד יכול לחשוב מעבר. כל אחד מבין, מבין. תגידי, לפני שאני אפרד, תגידי, טראמפ, פוטין, כל הכבוד, על מה את אומרת, פרץ או גבאי? כחברת מפלגת התנועה, אני רק אגיד שאני מאחלת להצלחה הכי טובה שיכולה להיות לגוש שלנו. אנחנו כמובן נמדוד כל מישהו יזכה.
בעצם, כן, בפריימריס, אני מזכיר אותו, אנחנו נמדוד אותו על פי היחס שלו לגוש דמוקרטי גדול, פריימריס פתוחים וקריטריונים שאנחנו הצבנו אותם כבר בעבר. אז דוקטור ישראלי, תודה רבה, קסינה סבטלובה, תודה רבה לכם, זה היה מאוד מעניין. הייתה תגובה כל כך פוליטית ותיקה. פוליטיקה, פוליטיקה. טוב, תודה רבה לשניכם. אנחנו נמשיך. גורמים זרים מעבירים בימים האחרונים מסרים לפיהם ישראל וחמאס מנהלים מסע ומתן על איזושהי עסקת שבויים בה יועבר לישראל מידע כלשהו בנוגע לשבויים ולנעדרים הישראלים שמוחזקים על ידי חמאס, וזאת בתמורה לשחרור אסירים ביטחוניים פלסטינים. איתנו באולפן איש התקשורת ניסים דויק והחוקרת דוקטור עידית שפרן גיטלמן. שלום לשניכם. שלום. שלום. נתחיל איתך, תסביר לנו מה משרת כל הפרסום הזה את המסע ומתן. זה איזשהו גישוש? זה משהו אמיתי? פעם היו עושים מלחמות. כן. היו מסתיימות המלחמות. לא הקשבת על האייזם הקודם, מלחמות. היו מסתיימות המלחמות. כל אחד מהצדדים היה מחזיר את השבועים של השני, וסוגרים עניין וחוזרים עד המלחמה הבאה. כן. היום, בעולם שבו יש גרילה ולא באמת מלחמות, שבוי הוא לא שבוי, הוא קלף מיקוח. ומכיוון שהוא קלף מיקוח ויש לו ערך, הוא סוג של מניה. אז מחזיקים אותו כסוג של מניה שיש לה ערך בשוק, כי היא אמורה להשיג משהו. עכשיו, כשאתה אומר את המילים האלה, אני חושבת על אנשים בבית שומעים את המילה מניה וחלל ומשתגעים. וישראל לא עושה את זה? אבל הטרמינולוגיה של אנשים היא עדינה. נכון. אז גם ישראל עושה את זה, ושני הצדדים נוהגים כך, ושני הצדדים תופסים לוחמים ומחזיקים אותם כקלפי מיקוח על מנת להשיג הישג כלשהו. בעיקר ברחוב, בדעת הקהל. עכשיו, יש אנשים שנמקים שם. הם נמקים. הם לא מבינים שלא יחליפו אותם תוך דקה, נכון? אנחנו רואים את כל השבועים, החל מ... לא יודע מה, ממלחמת לבנון הראשונה. הרי הסתיימה עם כיפור, היו מחילופי שבועים. מלחמת לבנון הראשונה כבר ראינו שכבר... לשבועים יש כבר את הזמן שלהם. עכשיו, מדינת ישראל סובלת מטראומה עמוקה שקוראים לה רון ארד. כי את רון ארד אפשר היה לשחרר בעסקה, אבל ראש הממשלה דאז, יצחק שמיר, סירב לעסקה מכיוון שהוא חשב שהמחיר גבוה מדי, ואז מקומו לא נודע. השבועים האלה, מצד אחד אנחנו יודעים פחות או יותר איפה הם נמצאים ובאיזה אזור, כנראה שאי אפשר לבצע את העסקה מיד, כי אי אפשר להכשיר בדעת הקהל עסקה שהמשמעות שלה היא שחרור של מאות על מאות ויותר של אסירים פלסטינים ואפילו יותר מזה. אז תגיד, הפרסום הזה הוא בעצם כמו בלון ניסוי כזה לבדוק את דעת הקהל, הרי אנחנו יודעים שדעת הקהל היא קריטית בעסקאות כאלה. הפרסום הזה יש לו כמה מטרות. אחד, זה לבחון את התגובה של דעת הקהל. שתיים, אולי מעט להפעיל את בעלי העניין. עכשיו, שבהם עושים שימוש, בהרבה מקרים שימוש ציני, מי הם בעלי העניין? בעיקר המשפחה, ובעיקר כל המעגל שלוחם למען השחרור. כי ברגע שהם משחררים בלון ניסוי כזה, אז מיד מתחילים קמפיינים. מיד לוקחים אנשים כמוני, מתחילים קמפיינים, מפעילים לחץ, יש דיון ציבורי, אבל יש כאן עוד משהו שאולי חומק טיפה מתחת למסך הרדאר. כי העסקאות האלה יכולות בעצם להניב תוצאה נוספת. גם אינטרסים מדיניים של ממשלה כזאת או אחרת אפשר להחליק מתחת למסך הרדאר. למשל, ברגותי. ברגותי נשפט לחמישה מאסרי עולם. רשע בין רשעים, נכון? כן. מצד אחד. מצד שני, הם כולם מבינים שיש לו השפעה ממתנת על מה שקורה בשטחים, ואולי הוא יהיה יורה של אבו מאזן, אף אחד לא רוצה שהיורה של אבו מאזן ייבחר מהכלא, נכון? כן. לשחרר את ברגותי כך אי אפשר, נכון? כן. זה לא עובר בדעת הקהל. אבל משהו טוב. אבל כמו משהו טוב, רגע, תשמעו, כפו עלינו הר כגיגית, אין ברירה, אין לשחרר את ברגותי, אוקיי. ואולי תוך כדי זה השגנו משהו. טוב, דוקטור גיטלמן, סליחה, שפרן גיטלמן, כשאת שומעת את הדברים האלה, את מסתכלת על זה כמשפטנית, את אומרת, המחיר הזה זה הגיוני, העסקאות האלה, המסע ומתן הזה? קודם כל, נקודת המבט שלי היא נקודת מבט מוסרית, משפטית. זהו, מוסרית? יש פה בעיה מוסרית קשה, משחקים עם רגשות של הורים, של משפחות, של... כן, אז מנקודת המבט המוסרית יש פה שאלות שצריכות להיבחר משתי נקודות מבט. אחת, מנקודת המבט הרגילה והמשמעותית יותר בדיון הציבורי, והיא מה גבול המחויבות של המדינה כלפי החיילים שלה שנפלו בשבי. כשראש הממשלה אומר, אנחנו נעשה הכל כדי להשיב את הבנים, מעבר לאיזושהי מחויבות כלפי ההורים, וניסיון לצבור דאטה קל למה הוא בדיוק מתכוון, מה עולה כדי נעשה הכל.
ומשהו נוסף שעולה בדיון הציבור, נקודת מבט נוספת, שבה צריך מאוד להיזהר, והיא איפה שנכנסים כל התמונות שלנו, וכל הקמפיינים, וכל הפנייה לרגש, והילד של כולנו, ומה אם זה הילד שלך, היא סוג של איזשהו הסכם, כאילו לא כתוב, בין החברה הישראלית, או חברה בכלל, לחיילים שנשלחו, שבעצם נשלחו להגן עליה. זה הסכם שהוא לא כתוב, כמובן, אף אחד לא מדבר עליו באופן מוצהר, אבל הוא קיים, והוא זה שמעלה את הרגש. ועוד שההורים, המשפחות, אנשים שהתפקיד שלהם הוא להניע את הקמפיין, זה המניעים והטעמים שלהם לפנות ככה לרגע שהם ברורים והם מקובלים וגם קשה להעביר עליהם ביקורת. מה שחשוב זה שמקבלי ההחלטות ידעו להפריד בין שני השיקולים, ידעו להפריד בין סולידריות חברתית. גם ראינו שהרגע שמנצח, הקמפיין לשחרור גלעד שליט, הוא היה כולו רגש... השאלה היא איך אתה בודד ניצחון, את מי אתה שואל האם הרגש ניצח או לא, אם אתה שואל את משפחת שליט, כמובן הרגש ניצח והוא בבית, אם אתה שואל את מקבלי ההחלטות, או אזרחים ששחררו מחבלים שחזרו לפגע, או שרצחו בדיעבד, אז הם לא כל כך בטוחה שהם יחתמו על זה שהרגש מנצח. אז אני אשאל אותך שאלה מוסרית, אז מה יותר שווה? מה עולה יותר? חיים של אזרח או חיים של חייל? מה יותר שווה למדינה? פה התשובה היא, אני לא יודעת להגיד לך מה יותר שווה למדינה. אני יכולה להגיד לך שמבחינת מנקודת המבט המוסרית, שמדברת על אתיקה של מלחמות ואתיקה של צבא, אין ספק שמעמד של חייל הוא שונה ממעמד של אזרח. מדינת ישראל קצת נוטה לדעתי החברה לבלבל בין השניים. חיילים נשלחו להגן על אזרחים, ולא אזרחים צריכים להישכב על הגדר כדי להגן על חיילים, וגם לא כדי להשיב אותם הביתה. גם אם האזרחים צועדים לאורכה ורוחבה של הארץ עם סיסמאות שהם נשחרר את מי שצריך לשחרר, רק להשיב אותם הביתה, והוא הילד של כולנו. פה אנחנו נוטים לפעמים להתבלבל, וזה בא לידי ביטוי בהרבה מקומות. האזרחים מוכנים לשבת במקלטים כמה שצריך, מוכנים לשרת במילואים כמה שצריך, וגם מוכנים לשלם את המחיר של עסקאות. אגב, כמה זה ייחודי לחברה שלנו לעומת חברות אחרות? אין לי נקודת מבט סוציולוגית. אני יודעת להגיד שמדינת ישראל, מכיוון שהמודל של הצבא שלנו הוא מודל צבא העם, מכיוון שהיום אני פוגשת את החייל בסופר, ומחר אני הולכת עם אמא שלו למסיבת סיום של הגן שלי, של הגן של הילד שלי, הסיפור הזה של האהבה, ואהבת החיילים, והחיילים של כולנו, ותנו לצהל לנצח, ואוהבים את צהל, אני חושבת שהיא ייחודית לחברה שלנו. ניסים, גם נשאל אותך את אותה שאלה. החיבור הזה בין החברה והצבא, הוא משפיע על איך משפיע על העסקאות האלה? האזרח הוא החייל, החייל הוא הילד. כן. אז זה ההיפוך המסוים, אבל גם אפשר להבין אותו. כי כמו שנאמר, זה לא צבא של שכירים, זה צבא של ילדים, בני 18, שנלקחו לצבא, אף אחד לא באמת שאל אותם. ולכן אולי דווקא בגלל הדבר הזה, אז ההתייחסות היא מעט שונה. כי זה באמת צבא עם, וזה לא צבא של שכירים. ורק מילה אחת לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו ראינו פה את התמונות של אברה מנגיסטו. זה אומר משהו, העובדה שהוא לא הופיע בפרסומים האלה? בדיוק שזה אומר משהו, זה לא רק אברה מנגיסטו, יש גם חיילים דרוזים, ויש גם חיילים... העובדה שיש היררכיה, היררכיה בין החיילים, היא הכי ברורה. וזה לא מוסרי, חייל לא שווה, חייל לא שווה לחייל, חייל לא שווה לאזרח, ועוד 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 ועוד. תודה רבה לשניכם, אנחנו נמשיך כמובן לעקוב אחרי הדבר הזה. יוצאים להפסקה קצרה ואחריה ישראל ממשיכה להגיב בחריפות יתרה אולי להחלטת אונסקו. האם גם הצבעה על אתרי מורשת היא מחלוקת פוליטית? כן. והחפרנים שוב צוללים עמוק לתוך עולם המדע והטבע, איזה כיף, ואיך מוצאים את נוסחת הקסם לתוכניות חינוכיות. תכף חוזרים. הערב במרדף, ארבעה מתמודדים שמעולם לא נפגשו, ינסו לשתף פעולה ולהפיל את הצ'ייסר, מכונת הטריוויה האנושית. האם הם יעמדו במשימה? בואו לגלות מיד אחרי החדשות. במדינה שקרועה בין ימין ושמאל, בה כיתוב קיצוני ומסוכן מאי פעם, כל דבר קטן יכול להדליק מלחמת אחים. ובשביל זה אנחנו פה? אולי כל אחד יגיד את השם שלו ואת המחיר שהוא עשה? אמצעי המניע היעיל ביותר אצל בדואים. שיטול קצבת ילדים. כעסו על ביבי, על הגלידה, כי ראש ממשלה של הימנים לוקח מלגלידה לבר, ראש ממשלה האחרון של השמאל הסתבק בשלושה כדורים. מה ההבדל בין ניסן סלומיאנסקי לחנן בודלנד? 5-6 בנות. אבל בסופו של יום, כולנו אחים. עד כאן. הערב אחרי המרדף, כאן בארצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. השבוע, בחדשות הערב. בסביבה שבה אנחנו גרים, אנחנו צריכים להגן על עצמנו. מפני חיות הטבע. כיצד ישראל הופכת לאוסף של בועות מגודרות? זה למעשה הביטוי האחרון של הביצור העירוני. יש לך תחושה של חברה סגורה,
שאתה דומה לאנשים האחרים. החשדנות מתפשטת. השער הזה סגור בדיוק לאנשים כמוך. הכניסה עם בעלי דם כחול. הביטחון מחייב. זה אלמנט סופר חשוב בלחימה בטרור. והתרבויות מתנגשות. מחבל האחרון שתפסו בו ביישוב, שרפו את הגופה שלו עם נפט. מבוצרים, סדרת כתבות מיוחדת, השבוע ב8 בחדשות הערב. במדינה שקרועה בין ימין ושמאל, בה כיתוב קיצוני ומסוכן מאי פעם, כל דבר קטן יכול להדליק מלחמת אחים. ובשביל זה אנחנו פה? אולי כל אחד יגיד את השם שלו ותג מחיר שהוא עשה. זמרי, אמצעי המניע היעיל ביותר אצל בדואים. שיטול קצבת ילדים. כעסו על ביבי, על הגלידה, כי ראש הממשלה של הימנים לוקח מלגלידה, אבל ראש הממשלה האחרון של השמאל הסתבק בשלושה כדורים. מה ההבדל בין ניסן סלומיאנסקי לחנן בודלת? 5-6 בנות. אבל בסופו של יום, כולנו אחים. עד כאן, הערב, אחרי המרדף, כאן בארצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. אונסקו החליטה בסוף השבוע שמערת המכפלה היא אתר מורשת עולמי פלסטיני. אפשר לקרוא את המשפט הזה בערך ב-10,000 דרכים. נראה שכל צד מינף את זה פוליטית לצרכים שלו. אבל מה באמת כתוב בהחלטת אונסקו? יש סיכוי שאף אחד לא באמת קרה. בואו נשמע רגע את ראש הממשלה בנימין נתניהו מתייחס לנושא בישיבת הממשלה הבוקר בירושלים. הקשר בין עם ישראל וחברון ומערת המכפלה הוא קשר של קניין והיסטוריה שספק אם יש לו משל בתולדות העמים. זה כמובן לא הפריע לוועדת המורשת של אונסקו ביום שישי לקבל עוד החלטה הזויה. היא קבעה שמערת המכפלה, אותה מערת מכפלה, היא אתר מורשת פלסטיני. בעקבות ההחלטה הזאת החלטתי לקצץ עוד $1,000,000 מדמי החברות של ישראל לאום, ולהעבירם להקמת מוזיאון למורשת העם היהודי בקריית ארבע וחברון. טוב, איתנו פרופסור יוסי שיין מאוניברסיטת תל אביב, ראש בית הספר למדעי המדינה, ממשל ויחסים בינלאומיים, וגם יונתן מזרחי, ארכיאולוג ומנכ"ל ארגון עמק שווה. שלום לשניכם. שלום. תסביר לנו קודם מה פשר ההחלטה, מה לא קראנו. דבר ראשון, אולי לא קראנו, לא יודע מי שלא קרא, אבל בהחלט מערת המכפלה מוצגת כמערה, כמקום שקדוש ליהודים, נוצרים ומוסלמים. די מעניין שהיהודים מופיעים ראשונים, אולי בגלל הכרונולוגיה הדתית. בנוסף, העיר העתיקה של חברון, מה שמסביב למערת המכפלה, מודגש שם בעיקר התקופה הממלוקית, תקופה שהיא מאוד מעניינת מבחינת העיר חברון, שבאמת מקבלת ממד דתי מאוד מעניין. ובעצם מטבע הדברים, בגלל שאונסקו פועל לפי מדינות, אז מי שיכול להציג אתרי מורשת זה הגוף או הריבון או הגוף שמזוהה כאחראי על השטח הזה, ולכן באמת פלסטין יכולה להגיש את חברון ולא מדינה אחרת. אז זאת החלטה אנטישמית? לא אנטישמית? אנטי-ישראלית? אונסקו לא, אני חושב שאונסקו לא מתעסק באנטישמיות, ואני גם לא כך מומחה לאנטישמיות. אז אנטי-ישראלית? זה לא קשור לאנטי-ישראלית, כי אני אסביר... אבל זה מה שראש הממשלה אמר. לא, ראש הממשלה אמר... אבל צריך כן לחדד את העובדה שנאמר שהאתר הזה נמצא בתוך פלסטין. זה משהו שמעורר את הרעומת בפני עצמו, וזה משהו שפשוט קיבל איזושהי הטיה. כן, אבל אם אתה מסתכל על האתרי מורשת עולמיים בתוך ישראל, אז הגנים הבאיים הם אתר מורשת בתוך עולמי ישראלי, ועם כל הכבוד אנחנו לא בהיים. הגנים הבאים, רגע, בוא נחדד את זה, כי זה חשוב. הגנים הבאים הם אתרי מורשת ישראלים, לא בהיים. אתרי מורשת עולמיים שאונסקו הכיר בהם. אונסקו הכיר בהם כאתרי מורשת עולמיים. דרך הפסמים, נבטים, אני לא יודע כמה קשר יש לנו, הם אתר מורשת עולמי. אקו, צלבנית, אקו האוטומנית, אותו דבר. זאת אומרת, זה הולך לפי טריטוריה, לפי מדינות, אונסקו פועל לפי מדינות, וזה בכלל לא קשור עכשיו לאנטישמיות וזה. בסופו של דבר זה פוליטיקה עם מקצועיות, יש איזשהו אמות מידה מקצועיות, ויש את האינטרסים הפוליטיים לקדם את הדבר הזה. פרופסור יוסי שיין, אתה זק קצת בכיסא? הכיסא אדם פה. החלטה של אונסקו פוליטית פאר אקסלנס. אונסקו קיבל שתי החלטות באותו יום. אחד, הוא קיבל החלטה על השבטים הנומדים הטיבטים בטיבט, בניגוד לכל הרצון הטיבטי לשמור על טיבט, הוא קיבל את ההחלטה עבור סין, שכולם מתרעמים איך אתה יכול לקבל החלטה, שגם אומר, ההחלטה הזאת בעצם אומרת בנושא הסיני, שסין תוכל לגרש עכשיו עשרות אלפי נומדים וליישב שם סינים, בגלל העוצמה של סין בתוך אונסקו. וגם במקביל, בגלל שטיבט נחשבת בתוך סין.
כחלק מתוך מאבק היסטורי. הרי אם מדברים על מורשת, לא מדברים כרגע איפה זה נמצא. במקביל, יש כמובן את הנושא הישראלי, וצריך לראות מי מצביע. באונסקו יש 21 חברות מצביעות. יש 12 מדינות שהן עוינות פר אקסלנס לישראל. אז אין לה שום סיכוי. הניסיון היה ניסיון דיפלומטי. אבל יש פה דבר מאוד מאוד מעניין, כי גם צריך להסתכל על התגובה האמריקאית. אונסקו, כמו ארגונים בינלאומיים אחרים, הולכים ומאבדים גובה בחזית הבינלאומית. בזירה הבינלאומית, ארגונים בינלאומיים בכלל הולכים ונחלשים בצורה דרמטית כרגע. באמת? כן, דרמטית. למה? כי המדינות הריבוניות בעידן הגלובלי חשבו שלארגונים הבינלאומיים יהיה כוח. אבל יש התרחקות מאוד גדולה בין המדינות לבין הארגונים הבינלאומיים. כפי שהאום למשל לא יכל לעשות כלום בסוגיה של רוסיה בנושא של קרים, כפי שהאום איננו שחקן כרגע בכלל מעשי בתוך המזרח התיכון, גם אונסקו הופך להיות לארגון לא רלוונטי. זה התחיל עוד בדרבן, בנושא הישראלי, ויש באמת בדברי ראש הממשלה הרבה בעניין. ככל שמגנים יותר את ישראל בתוך המסגרות האלה, הם פוגעים בעצמם. זה לא רק הסוגיה הישראלית. מדינות אחרות נוטלות את הכספים מתוך אונסקו, וכרגע אם את מסתכלים על, בכלל על המוסדות האלה, המוסדות האלה נמצאים במצוקה גדולה. זה שהפוליטיזציה היא מאוד מאפיינת אותם, זה חלק אינטגרלי מתוך מה שקרה למערכת הבינלאומית. האם זה יכול לפגוע, ההחלטות האלה פוגעות במדינת ישראל, אחרי מה שאמרת שהארגונים האלה הולכים ונחלשים? השאלה מה זה פוגעות? האם הן פוגעות ביחסים הדיפלומטיים של ישראל? לא, הן לא פוגעות. יחסים הדיפלומטיים של ישראל נמצאים כרגע במיטבם, ראינו פה את מודי, אנחנו רואים את הסינים, וזה לא קושי שאם אתה בעד ראש הממשלה או לא, מדינת ישראל כשחקן ריבוני הופכת לשחקן מאוד חשוב בזירה הבינלאומית, וגם בגלל יחסי המדינות האחרות. האם זה יכול לערער על הלגיטימציה לאורך זמן אם החזית הבינלאומית תשתנה? אין ספק שזה פוגע, ותלוי איפה, במערכות האקדמיות, במערכות התרבותיות, ככה שיכולות להיווצר, או יכולים להיווצר פערים מבחינת תפיסות עולם לגבי ישראל, והשאלות האלה הן שאלות בהחלט שמזיקות לישראל בעניין הזה של מי מטביע חותם מבחינה היסטורית. אבל נראה שגם ישראל, סליחה, אני הבנתי שיש לנו זמן רק לשאלה האחרונה, אז אני חייבת רגע להבין קצת על מערת המכפלה. אתה יכול רגע לתת לנו איזשהו רקע היסטורי כדי שגם נכיר את מה שאנחנו נהנים לריב עליו? אני חושב שדבר ראשון, גם רקע היסטורי וגם מי שקורא את ההחלטה, אז מערת המכפלה מוצגת כאתר שנבנה במקור על ידי הורדוס, זה המסורת, למרות שאף אחד לא חפר שם, המבנה המרכזי מזוהה עם תקופת הורדוס, ואחר כך יש שם התוספות שבעיקר, הם נכתבים כתקופת סלאח א-דין, אני חושב שזה קצת אחרי, בעיקר בתקופה הממלוכית, אפשר גם לראות את האדריכלות, הארכיטקטורה הממלוכית המאוד ברורה, זאת אומרת, זה מבנה שבאמת שמר על איזושהי מסורת דתית לאורך אלפי שנים. ויש לו חשיבות קניינית, כמו שיש לו חשיבות בתנ"ך, הרי זה אתר מאוד... יש לו הרבה חשיבות, אבל מה שמעניין שגם צריך להבין שבתקופה הממלוכית והעותמנית, חברון הייתה עיר מאוד מאוד חשובה במרחב הזה, באזור הזה. ראש השריפים שישב בירושלים, הוא היה אחרי, סליחה, ראש המקומות הקדושים שישב בירושלים, היה אחרי על אל-אקצא ואיברהמיה. זאת אומרת, זה שני המקומות המרכזיים החשובים האלה. זה מסורת שבאמת שהולכת מאות שנים אחורה, ותמיד באמת היה את המתח הזה בין ה... יהודים למוסלמים, מה שמעניין בהחלטה הזאת, שבאמת הכניסו את היהודים וגם את הנוצרים. גם את הנוצרים. זה בעצם משלוש הדתות הגדולות. אז אולי זה דבר טוב לנו, לא? זאת אומרת, יש פה איזה... ההחלטה אומרת שיש מקום אחד שכולנו יכולים לראות בו... בוא נכנס משהו אופטימי מהדבר הזה. יוסי, תעזור לי. אני מנסה לסייע לך ככל שאפשר. השאלה הייתה, זה אתר מורשת פלסטינית, הם קראו לה. זה לא בכדי. זאת אומרת, האתר... לא מופיע בהחלטה. זה אתר המורשת שנמצא בפלסטין. לא, אתר המורשת פלסטינית בתוך ההגדרה. ככה זה מוגדר. בתוך מה שאני קראתי בגודיאן, לפחות ניסיתי לקרוא את הדוקומנט. אנחנו שאלנו את ההחלטה... כי ישראל לא יכולה לקדם אתרי מורשת בגדה המערבית. בדיוק, בדיוק. זה לא מוכר לדעת העולם. מכיוון שפלסטינית... הפלסטינאים קיבלו מעמד של מדינה בתור אונסקו, אז יש להם יכולת לקדם הצעות בתור אונסקו. אתה ראית מי הן לחברות שמצביעות, מכיוון שישראל לא שחקנית בתוך המדינות האלה. אז כמובן שהדברים האלה הם דיפלומטיה, וההיסטוריה היא היסטוריה מאוד חשובה, אבל הדיפלומטיה היא פה מכרעת. כן. טוב. טוב, תודה רבה. זה לא היה, אבל תודה רבה, זה היה מאוד מעניין. נעבור הלאה. כן? כן, זוכרים מי, איך אפשר לשכוח, כשדוד גרוסמן זכה בפרס מן בוקר, קראתי לו מזמן, והוא חלק את הפרס עם ג'סיקה כהן, מתרגם את הספר. או לחילופין, בפעם היחידה שבה תוכנית אקטואליה התחילה בספרות. רגע היסטורי. כן. מסתבר שמדובר במקרה אחד שבו המתרגמת זכתה להכרה, אבל בשאר המקרים, מלבד שורה אחת בספר, ככה, מתחת לשם הסופר, המתרגמים לא מקבלים את ההכרה שמגיעה להם, בהחלט מגיעה. השכר בתחום מביש, והמתרגמים בורחים מהתחום.
התחום. איתנו שני מתרגמים בכירים. אסף גבון, תרגם בין היתר את הכל מואר, קרוב להפליא ורועש להחריד, ואת ג'יי די סניג'ר ופיליפ רוט, אהלן. ומירב זק פורטה, שתרגמה את הדרך הצרה אל הצפון העמוק של ריצ'רד פלניגן. שלום לשניכם. טוב, מירב, נתחיל איתך דווקא. תסבירי ככה, חוץ ממה שאמרתי, מה הבעיה בעולם התרגום? אז הכסף נמוך. הבעיה היא, קודם כל השנה אני גם עברתי לעולם הסופרים. זה ספר שלי שיצא בידיעות הספרים. בעריכתו של חיים באר. גם אסף הוא סופר. וגם, כן, ואני חושבת שזה לא סתם שמתרגמים וסופרים, זה תחומים משיקים. כי התרגום הוא... הוא יצירה לכל דבר. כן. אם זה ספר שדיברנו עליו קודם, הדרך הצרה אל הצפון, התחלתי לקרוא אותו, מעולה. העמוק, זה מעולה. ספר שהוא פחות או יותר עבודת דוקטורט. זאת אומרת, כן. יש בו היסטוריה, יש בו ספרות, הוא מבליע פסקות משייקספיר וכל מיני סופרים מבליע. זאת אומרת שאני קודם כל צריך לחפש אותם. ואחרי שמחפשים אותם צריכים למצוא להם תרגום. ואם אין תרגום, לתרגם אותם. שירי הייקו. המון נעזרתי בערך בעשרה אנשים באופן שוטף. על כל זה אנחנו מרוויחים שכר מינימום במקרה הטוב. מתרגמים, אסף, זה לפי, איך עובדים? לפי שעה? לפי פרויקט? לא, זה לפי כמות הטקסט. ספר, אם מסתכלים בשדרה של הספר, אפשר לראות שהוא מחולק לגיליונות כאלה. שהם 32 עמודים כל גיליון. אפשר לראות ממש את התפרים. בכל גיליון יש 24,000 עמודי, 24,000 סימני דפוס. כן, זה הסימני, זה שיטת החישוב. אז אתה מקבל פר גיליון דפוס. עכשיו, זה לא מוגדר לפי שעה, ולכן אם אתה מקדיש עשרות שעות, ואתה מחלק את זה, אז זה יוצא מאוד נמוך. אבל אין, בגלל שקשה להגדיר את זה בצורה מדויקת, אז בעלי הכוח, שזה הוצאות הספרים, שגם להם... צריך להיות הוגנים ולהגיד, הם לא עושים פה מיליונים, הם גם בצרות, השוק בצרות, אבל קל להם מאוד לנצל את המתרגמים. בגלל שיש הרבה אנשים שרוצים לתרגם, אז קל להם. יש הרבה אנשים שרוצים. יש היצע וביקוש, כמו בכל ענף. אז מה דורשים המתרגמים בעצם? יותר כסף לגיליון? סליחה, ענת, שקטנתי אותה. קודם כל, המתרגמים בימים אלה, או כבר זה, לפני כמה שנים, הקימו איגוד, איגוד אנשי ספר, שהמתרגמים, כל אחד יושב לו לבד מול המחשב, ואין לו כמעט תקשורת עם מתרגמים אחרים. יש המון נשים בתחום הזה, שכמו כל, הרבה מקצועות שיש בהם רוב נשים, אז יש שכר יותר נמוך. וכל הוצאה אחראית למתרגם פר ספר. זאת אומרת, אם אני עשיתי ספר לידיעות, ואחר כך ספר לכתר, או ספר... כל אחד יודע שהוא משלם לי פר ספר. אין אחריות כוללת. את תרגמת את דאגלס אדמס? אני תרגמתי את דאגלס אדמס. נפלא. ספר שאין יום שאני לא חושבת עליו. תגיד, אסף, אתה בעצם הפסקת לתרגם בגלל זה? כן, אני לא הבאתי את הערימה. חבל, היה צריך... התבקשתי להפסיק. אני כן, אני החלטתי להפסיק. אני בעצם ב-2013 זה הספרים האחרונים שתרגמתי שיצאו. אני חושב בעיקר הכסף. זאת אומרת, אני אהבתי לתרגם, גם למדתי מזה כסופר. הרגשתי שזה מעשיר אותי, אבל זה פשוט, אין את הזמן הזה. זה לא מצדיק מבחינתי. יש סופר, אתה כל מתרגם? כל מתרגם חולם? סליחה, אני כמובן קוטע אותך. לא, פעם אחורה, אני שותק עד שש. אני חייבת... אני צריכה אותך עד שש, אבל באמת אני חייבת להבין, אנשים שפחות, את כאן חשפת אותנו למה שמתרגמים עושים, והצורך להבין, למצוא תרגומים עתיקים של שייקספיר, אבל בתכלס, אנשים עכשיו אומרים, היכולות של מכונות לתרגם משתפרות, הן יחליפו את כולנו, גם את המגישים בטלוויזיה וגם את המתרגמים, זה מה שעומד לקרות? לא. לא בתרגום ספרותי. למה? כי הקונטקסט והביטויים, ואם בספר של דאגלס אדמס, למשל, יש ספר שנקרא לילדים בלבד, והוא שואל מה ההבדל בין פרייד דיי לפרייד אג. אוקיי? עכשיו צריך לתרגם את זה. כן. מה, איך מחשב יתרגם את זה? זאת אומרת, הבעיה כמו שאני רואה, לא, אגב, אני תרגמתי את זה מה ההבדל בין תמוז ותפוז. עכשיו תגידו, אפשר לשאול, ענת? רגע, אבל אני גם משהו קטן להגיד על זה. לא, אני חושב שמה שנגיד גוגל טרנסלייט עושה עכשיו, זה משהו שלא עלינו על דעתנו לפני 10 ו-20 שנה. נכון, אז אולי... וזה מאוד מרשים, זה עדיין לא ברמה של טקסט ספרותי, וזה מביך, ואנשים אוהבים לתפוס את הטעויות ולעשות דחקות על זה, אבל אנחנו יודעים ש...
העולם מתקדם לכיוונים האלה. דרך אגב, אחת העבודות שהמרתי במקום העבודה המעוטה הזאת קשורה ל-artificial intelligence, אבל אני עדיין לא חושב ש... שמחשב יכול לתרגם רומן. אבל השאלה, אני חושב שכל קורא ספרים צריך לשאול את עצמו, בעקבות השיחה הזאת, האם בגלל השכר הנמוך והזמן שעובר והצורך לעבוד בהמון פרויקטים, אנחנו בעצם קוראים ספרות פחות טובה, התרגומים פחות טובים, אנחנו סובלים מזה, בלי לדעת? כן. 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 אין ספק. יוצאים, יש הרבה... הוצאות שמשמעות סכומים נורא נמוכים, שמתרגמים טובים לא מוכנים לקבל, ומתרגמים יותר חסרי ניסיון, והעריכה, זה תרגם הוא רק חוליה בשרשרת. כן, נכון, חשוב להזכיר. וכשכל השרשרת משלמים בצורה מאוד נמוכה, ובעצם לא מכבדים את המקצוע, אז זה כן בהחלט משפיע על התוצאה. טוב, אנחנו זוכרים גם את חוק הספרים, ונגד חוק הספרים, ושכר הסופרים. מה שקורה, שכל מה שקורה בעצם בענף היום גורם להידרדרות. זאת אומרת, ממש, מאז אני 20 שנה מתרגמת, זה הולך ומידרדר. נקווה שזאת הידרדרות לקראת התפוצצות ושינוי הכל. לא, באופן חיובי. תודה רבה לשניכם, המון בהצלחה, וגם בקריירות שלכם כסופרים. כן, הכי חשוב. טוב, נמשיך עם דברים שקצת מסמכים את הלב. כן, יזמן. עם מדע פופולרי. התחושה היא כאילו אנחנו כל הזמן נחשפים לתכנים שהם הולכים ונהיים רדודים יותר, בעיקר הילדים שלנו, ומנסים איכשהו להביא להם כל מיני דמויות מצחיקות שמדברות איתם, אתה בטח שומע כל הזמן את זה עם הילדים שלך, אני שומעת עם אחיינים, אבל יש מישהו אחד שמצליח לייצר תוכן טוב, ואנחנו צופים בו, לכן אנחנו יודעים על מה אנחנו מדברים, הצופים נוערים בעקבותיו, ילדים ומבוגרים כאחד, דודו ארז. מליל נוער ומבוגרים. דודו ארז מנחה תוכנית החפרנים, שמעלה עכשיו את העונה החמישית. שלום לך. הביתי, לא אני מעלה את העונה החמישית. מדובר בצוות טכני שנושא קלטות ושלל פורמטים. אבל אתה עומד בראשו. אני עומד, כן, אני עומד בראש התוכנית כמגיש, אבל לצידי יש את מירב פלדמן, ויש את יובל סגל, ויש את רחל רוטנר, ויש את יגאל שפירא ורמי פרק שיצרו את התוכנית וגם בחרו בי בעצם. אז תודה להם, וכיף גדול. אז מגניב שהמדע הוא על תקן הדבר המשמח תוכנית. אותנו, כן. רגע, ספר על העונה החמישית, מה יהיה... שמע. ובכלל לא חפרנים למי שלא צופה בה כל יום. כן, מדובר בתוכנית של מדע וידע, אבל היא בפורמט של מין פרודיה על תוכניות חדשות. זאת אומרת, אני כביכול מגיש חדשות רציני, לצד יש כתבים משעשיים, כשהכל הוא פיקטיבי כמובן, הם טסים לחלל, והם נוסעים בזמן וכולי, הכל כדי ללמד אותנו עוד ועוד פרטים ומידע חדש. הוא מרתק אגב, אני מוכרח לומר שזה באמת מרתק. בואו נראה רגע כמה זה מרתק, קטע מהעונה החדשה. זהו הדולפין. הנה כמה עובדות שאולי לא ידעתם על דולפינים. הדולפין חי במים, אבל הוא לא דג, הוא יונק. הרי דגים נושמים באמצעות זימים והם מטילים ביצים, ואילו דולפינים נושמים כמונו באמצעות ריאות, מה שמכריח אותם לעלות מעל פני המים. הדולפינים לא מטילים ביצים, הם יולדים ממש כמו בני אדם, ואפילו מעניקים את הצאצאים שלהם, הרי הם יונקים. למשל, סרט טבע מזויף של רחלי, הוא שלל פינות, זו אחת הפינות. לא, לא הבחנו בזיוף. אוקיי, אז זה טוב מדי מבחינת ערכי הפקה, כן. אבל איך זה עובד? בעולם שבו ילדים כל הזמן צופים בשטויות וכמה שיותר מנצנץ ובוהק? הביתי, ילדים צופים במה שמצחיק וכיף לראות, ואפשר לעשות דברים כיפיים ומגניבים גם בתוך כדי זה שאתה מלמד אותם. זה בסדר גמור, אפשר לעשות גם במדע וידע. כשאתה רוצה, נגיד, להנגיש נושא, נגיד, מורכב, כמו, לא יודע מה, התנגשות של חורים שחורים, לא יודע, או כל דבר... אני לא בטוח שהם מתנגשים, צריך לבדוק את העניין הזה. ככה נוצרים גלי כבידה, לא? כן? כן. וואה, אתה... גלי כבידה זה משהו מאוד חדש וטרנדי, אתה מנופף בזה כאילו עכשיו... כן, אבל... אבל בסדר, שאתה... אוקיי, שמע, המילה להנגיש היא מאוד גדולה ורצינית. אני מודה שאנחנו יושבים בחדר, צוות הכותבים, וחושבים על מערכון. אנחנו כותבים מערכונים בעצם, על פי פרט מידע, כמו למשל, מדוע כשאנחנו יוצאים מחדר אחד, אנחנו שוכחים מה רצינו לעשות בחדר השני. או האם יש חיות בטבע שחיות לנצח ולא מתות. יש. או כמו למשל, ודאי, כן, אחת המדוזות למשל, וואו. היא פשוט מגיעה לגיל מבוגר ואז מתכווצת וחוזרת להיות פוליפ ושוב וכך הלאה עד שפוגעים בה. וואו. אם לא פוגעים בה, היא חיה לנצח. או כמו למשל, מדוע אנחנו
מביטים לצד כשאנחנו מנסים להיזכר במשהו. יש איזו סיבה. כי אנחנו מנסים לנוע גירויים, למשל. או כל מיני דברים קטנים כאלה. כן, עוד הרבה דברים אחרים. האם ידעתם שפעם או בעבר אנשים ישנו רק 4 שעות בלילה, קמו לי שעתיים ואז עוד 4 שעות. כל 8 שעות אשר... זה לא מאוד מוזר. התאורה המלאכותית היא זו שאני מנסה לדחוף את כל העונות בכולן. אבל יש באמת המון דברים שאפשר ללמוד בצורה של מערכונים. איך? אני לא יודע להגיד מראש. צריך להתמודד עם כל עובדה. והעובדה שזה מצליח אומר שהגיקים, הילדים הגיקים שולטים בעולם? זה לא ילדים גיקים. אחת התוכנית היא לכל המשפחה, ואנחנו גם כותבים אותה, אנחנו לא יודעים לכתוב לילדים. אנחנו כותבים כמו שמצחיק אותנו, מה שמצחיק אותנו. והתגובות הן, אתמול ברכה אותי אישה בת 83 שצופה בחפרנים, ועברו לידי שני שיפוצניקים לפני כמה חודשים, ושאלו אותי שאלות מדעיות, או שאלות טכניות כמו מדוע המקלדת מסודרת לפי קוורטי וכאלה. יש שאלות עם תשובות, אגב, זה מתקופת מכונות הכתיבה וכולי, הפטישים שהיו נתפסים זה בזה, אבל כולם רוצים לדעת. מסתבר שלא כולם רוצים לא לדעת. נהדר. כן רוצים לדעת. זה לא נורא. לא נורא לדעת. לא, זה ממש לא לדעת. אפשר לדעת. למה אפשר לא לדעת? די, מספיק עם השטויות. די, בואו נלמד משהו, תודה רבה. הפסקה קצרה ואנחנו מיד חוזרים. אני אוהב שוקולד ועוגות גבינה. לי היה ברור שזוהר הוא הכי חזק בבית ואין מה לדאוג. אני רוצה שכל העולם יחזור לאחרות שאני אוכל ליהנות עם אבא בריא. מחלה ללא מזור נופלת באמצע החיים. אני מאבדת אותו לאט לאט כל יום עוד קצת. שרק יהיה את החצי חיוך הזה שהיה עוד לפני חצי שנה. אבא, אני לא אוהבת. אני אמרתי לעצמי, רותם, את חיה את מה שקיים. אני לא יכולה להגיד לילדים שלי שיהיו מאושרים מהחיים ושאני לא אדגים להם את זה. לא אמורים להזדקן ביחד, היינו אמורים... חתיך. זמן אמת, שלישי, אחרי חדשות הערב. מחר בערב, מפלגת העבודה בוחרת מנהיג. ערב שידורי מיוחד של כאן ועכשיו, בדיגיטל, ברדיו ובטלוויזיה. ב8, חדשות הערב עם גאולה אבן סער. אחר כך, העבודה בוחרת, משדר מיוחד מכל מוקדי ההתרחשויות. ואז רומי נוימרק עם חדשות הלילה לסיכום יום הפריימריז. העבודה בוחרת, מחר ב8, כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. הפעם בקרפול קריוקי אני גאה לארח באוטו המפנק הזה את אחת הזמרות הגדולות ביותר במוזיקה העברית. יש לה קול מדהים, יש לה שירים מדהימים. די, ניקי, די. אתה מביך אותי. קרפול קריוקי, רביעי, ב10. הערב בעד כאן, 3 ימנים שלא יודעים מי זאת בריטני עם 3 שמאלנים שרגילים לבקש hit me baby one more time. יחד הם יאכלו מזל טוב לדניאלה טרנטינו פיק, יגייסו ספורטאים מהמכבייה ויעזרו לכולנו להתמודד עם גל החום בעזרת הדבר שהם יודעים לעשות הכי טוב, המון רוח. עד כאן, הערב. הערב במרדף, 4 מתמודדים שמעולם לא נפגשו, ינסו לשתף פעולה ולהפיל את הצ'ייסר, מכונת הטריוויה האנושית. האם הם יעמדו במשימה? בואו לגלות מיד אחרי החדשות. כן, חזרנו. כן. טוב, ומשטרת דובאי הכריזה שעד 2030 היא תחליף 25% מהשוטרים שלה ברובוטים, ענת. לא צחוק. כן, היא מתכוונת להתחיל כבר השנה באכיפה אוטונומית. שוטר אוטונומי יאכוף מכונית אוטונומית. והשאלה היא מה האנשים האוטונומיים... ישלמו קנס אוטונומי. כן. איתנו באולפן עתידן דוד פסיג, חוקר עתידים והוא ראש המעבדה למציאות מדומה באוניברסיטת בר אילן, אהלן. שלום רב. מה שלומך? עוד פעם. נו? נו. מה זה? זה רק התחלה. אוקיי. תסביר. זאת אומרת, אלה דברים שהם מכניים, די מכניים. אבל אפשר לקחת את זה לרמות הרבה יותר גבוהות. התפקיד של שוטר הוא לא מכני. זאת אומרת, כן, מצלמת מהירות זה דבר מכני. מכני. וזה מה שזה... כן, זה מכני, בסופו של דבר. רגע, מה זה אומר? עד 2030, 25% מכל השוטרים בדובאי יהיו רובוטים? כן. והם יעשו מה? יעשו את הדברים השוטפים. יש איזשהו, לדעת, תאונה. הם יבואו קודם כל לפנות האנשים.
נגיד להם, תעצרו פה, תלכו לפה, מכוניות, תעברו הלאה. דברים כאלה, מסוג הדברים הפשוטים. אבל זה מה שנקרא הצעד הראשון, נכון? נכון מאוד. אוקיי, ומה יהיה אחר כך? מה הדבר הפחות? מה, אם יתחילו לפענח תעלומות רצח? יכול להיות, בהחלט. Okay. יש את זה, יש אנחנו כבר היום אלגוריתמים שמנסים להבין עוד לפני שיבצר או יתבצע רצח, אם אנחנו יכולים לזהות לפני שהוא מתבצע. כבר הטכנולוגיות הללו... מינוריטי ריפורט וכל זה. נכון, מינוריטי ריפורט ממש השתמשו בזה. יש כבר היום המון המון אלגוריתמים שמסוגלים לזהות רצח בטווח של 3-4-5 ימים. וואו. שיתבצעו בעתיד. כן. וואו. מה לגבי... בוא נחזור רגלה. לא, אני קצת בעלם מזה, סליחה. אני מקווה מאוד... המושג הוא hotspots, משטרות בעולם משתמשות מזה. אוקיי. וואו. מה לגבי השוטרים בדובאי? זה כבר התחיל? כלומר, אפשר לומר שזה עובד? איך, כאילו, אותי נורא מעניין לדעת איך הדובאים מתייחסים אליהם? אף פעם אל תתייחסו לידיעות הללו כאל דברים שכבר עובדים. אוקיי. תמיד זה כוונות. אוקיי? יש בדרך הרבה מאוד, מה שנקרא, ירידות בטכנולוגיה, או אכזבות מהטכנולוגיה. בסופו של דבר אנחנו מזהים את המגמה. המגמה פה יותר חשובה. אם זה לא יהיה ב-2030, זה יהיה ב-2040. וזה מה שחשוב לזכור. המין האנושי נכנס לשלב של אוטומציה, ואוטומציה אוטונומית, שזה מה שהכי חשוב. החל מרובוטים שם בכביש, וחלה במערכות לחימה שעושות את כל תהליך קבלת ההחלטות, ולא רק מערכות לחימה, גם מערכות מדע, גם תהליכים של חשיבה מדעית היום נעשות בעזרת רובוטיקה. אבל רגע, בוא ניקח את זה לקטן. אני האזרח הפשוט שהשוטר רוצה לתת לי דוח, אני מתנגדת לו, השוטר הרובוט. אם אני יותר אלימה, אני גם מתחילה להקות אותו, אז מה, הוא יתחיל להקות אותי ולהרוג אותי כי לא הסכמתי לשלם דוח? איפה האתיקה כאן? לא, אנחנו נשים לו את כל הכללים. הכללים הם, מי שמכה אותך, אל תקיא אותו בחזרה, למה המכה של רובוט זה לא נעים. בדיוק. אבל לא צריך, זהו, בדיוק. זה משהו קטן, או עזיקים, או כל מיני דברים קטנים שאנחנו נצטרך לטפל בהם. אבל תגיד, יש פה איזה משהו תרבותי, נכון? זאת אומרת, הרי באותה מידה, אתה יכול להגיד, נחליף 25 מהכוח הסיעודי בבתי האבות ברובוטים. אבל יש פה, זה... אתה מבין מה? דווקא את השוטרים? זה בדיוק, דווקא שוטרים, נכון? זה קפיצה תרבותית בעצם. נכון, כל הטכנולוגיות הללו יש להם משתנה מאוד תרבותי של הטמעה. לא כל התרבויות מטמיעות כאלה טכנולוגיות. כן, למשל, הדוגמה הזו, למשל, של רובוטים שבתי חולים ביפן, שמעבירים סדינים ומגבות מחדר לחדר, זה עוד איכשהו העולם יכול לקלוט. אתה לא צריך להיות כל כך הרבה ניואנסים תרבותיים. שוטר, זה סיפור מסרטים, זה לא פשוט. ומה זה אומר לנו על הדובאים? שוטר, זהו, זה אומר שהם מאוד מקבלים סמכות. פה במדינת ישראל זה לא ילך בקלי קלות. לכן אצלנו... אצלנו זה אחר, המגמה תאחר. במקום שייקח עוד 30 שנה, ייקח עוד 50 שנה. אבל בסופו של דבר, זה כן נטמע, כי אם זה שירות או איזושהי טכנולוגיה אותנטית שנותנת מענה לאיזשהו מחסור כלשהו, בסופו של דבר זה נתפס. טוב, זו קצת שאלה שאסור לשאול לגבי מדע, אבל זה טוב בעיניך? זה צריך להיות ככה בעתיד? כן, ודאי. המין האנושי הולך ומתפתח. הולך ומתפתח ומחבר את עצמו למכונות. זאת לא מכונה? ודאי שזו מכונה. זו לא מכונה? אנחנו יכולים להסתדר היום בלי שעון ביד? אבל יש הבדל בין מכונה... נכון, אבל יש עדיין הבדל, ואני אהיה רגע סקפטית, הפרנואידית. בין מכונה שמשמשת אותך לראות, לבין מכונה שיש לה מוח משל עצמה ותלך ותתקוף אותי. אני מאוד לא רוצה לקבל דוח מ... ולמה לא לתת למכונה לעשות את זה ביעילות יותר טובה מאשר אדם? היום למשל כשאת טסה במטוס, הטייס הוא רק יושב ומסתכל. נכון. אם תתני לטייס באמת להטיס מטוס צ'מבו, אני לא בטוח שאני הייתי עולה למטוס כזה. אותו דבר, אפילו במערכות, מביאים לנו מים, מביאים לנו מזון לסופרמרקט. זה מערכות מחשב שמקבלות החלטות. כמה להביא, איך להביא, מתי להוריד מהמדף. בוא נשאל אותך, דוד, לסיום, זה מרתק, אנחנו נדבר על זה ימים, אבל תגיד, כל הדבר הזה בעצם מכריח אותנו, אנשים, נכון, להגדיר את עצמנו מחדש. אז לאן אנחנו הולכים? לאן אנחנו מצטמצמים? אנחנו לא מצטמצמים, אנחנו מתרחבים. אוקיי. אני זוכר כשהייתי בתיכון, היה אסור לנו להביא מחשבון. זה היה קטסטרופה. חוכמה, הייתה פה. בדיוק. היום אנחנו מפעילים את כל האנרגיה הזו ליצירתיות יותר גבוהה. אותו דבר, המכונות הללו שהמין האנושי מפתח, אלה הם כלים שבעזרתם אנחנו שואלים את עצמנו את השאלה הקשה, מי אנחנו? מה מותר האדם מהבהמה? מה מותר האדם מהכלים? שזה עוד יותר מעניין. וכל דור למהלך של מיליוני שנים,
אנחנו כל הזמן נמצא משהו חדש שהוא שונה ומייחד אותנו. מדהים. מדהים. תודה רבה. טוב, תודה, ואתה עוד תחזור אלינו. לגמרי. תודה רבה. אתה רוצה לתת את הציטוט של מאיר אריאל שאתה תמיד נותן במקרים כאלה? היום לא. עכשיו שאת עושה מזה צחוק. אני לא עושה מזה צחוק. כן. רציתי להרים להנחתה. לא צריך. אתם תחיו בלי לדעת. פעמיים בשבוע בכאן נפגשים קומיקאים מימין ומשמאל ומתווכחים. בואו נראה הצצה מתוך התוכנית שלהם שתשודר הערב. אנחנו משחטים? לא, אתם. אתם יודעים שבבחירות לרשות העבודה 10,000 ערבים עדיין הצביעו לפועד? אירמי, שיק, בלום, ניר, מוזס, שלום. ערב טוב, מיכאל. ערב טוב, צופה ערוץ הראשון. אני מתאמץ? לא. כי ראית פעם את דוד ביטן מנסה לקשור שרוכים? זה אסון. תעשו מקביט, תקנו נעלי סקוטשים. זה בדיחה, זה גם כי הוא שמן וגם כי הוא טיפש. נוגה, למי תגידי? לא, אתה. אנחנו אוהבים הומואים? לא. 10,000 דתיים רוקדים ביחד בהר מירון בהילולה. כן, בוא תרים את הוויקס צדיקה, אני לא אשמע אותך ככה. זה ממש אוהב. יאיר אורבך, לא אתה. אני מבסוט מפיגוע באירופה? לא, אתם בטח מה זה מבואסים שהמחיר של הטיסות בדיל יורד. אנחנו מקבלים אימון זר? לא, כי שלדון אדלסון, הוא גדל פה בארץ בקיבוץ, הוא עשה את כל הכסף שלו בגדים תמרים. אנחנו לקחנו אדמה מעם אחר? לא, כי אתם נולדתם ביפו. אנחנו מתאמים? לא, כי סתיו שפיר זה מרסל מרסו בג'ינג'י. אנחנו מדירים נשים? לא, אתם. אתם נשואים לגברים. מה יותר הדרת נשים מזה? אני מלכלך על ישראל בחול, לא יצאתי מהארץ שנתיים, ומהבית לא יצאתי 3 שנים. יאללה, באמת, אני גר פה באולפן. כאילו, אמא שלי... אמא! אנחנו חברים עכשיו! אני עובד, אני מתפרנס! תהיו בשקט, אמא שלי מנסה לישון. כן, אז רצינו לברר עם שניים הפאנליסטים, אירמי שיק בלום משמאל ואירי רובך מימין, כמה סוגיות בוערות. אירמי ואיר, שלום לכם. שלום, שלום, מה נשמע? ערב טוב, ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב, טוב, אז מחר הסיבוב השני של הפריימריז לעבודה. איזה מתח. כן, יש לכם דעה למתמודדים? אולי הצעה לעוד איזה מישהו שצריך לרוץ יחד איתם? מי צריך לרוץ? נראה לי שאישה כדאי שתרוץ בסיבוב השני, כי בעצם כשעומר בר-לב התחפש לאישה זה עשה באז, וכשביבי עשו לו פוטושופ של אישה זה גם כן עשה באז, ובינינו הבן אדם היחיד שביבי נכנע לו עד היום היה שרה, אז נראה לי שאישה זה הכיוון הנכון. אהבתי את התשובה. תודה. תראה, בעיקרון אני די מבסוט מהמועמדים. שני מזרחים, המפלגה הכי לבנה אי פעם, אז זה כבר טוב. אם ממש צריך, אז נראה לי רבין ויוני נתניהו. טוב, לנושא הבא. היום נפתח גל חוב נוסף, מספרים לנו. את מי אנחנו צריכים להאשים בזה? מי אשם? כן. בעיקר למצוא אשמים. תמיד, חייבים. תשמע, זו שאלה טובה. אני חושב שבגלל ששרון וקסלר נמצאת כנראה שוב בחופשת לידה, אז אין אף אחד שישגיח על מזג האוויר הזה, והוא פשוט משתולל. כאילו, זה הסיפור. לגמרי, אני מצטרף אליך, אורבך, אם אני יכול. מותר, בהחלט. לדעתי, מה שקרה זה פשוט דני רופ התחיל להנחות תוכנית בוקר, ועזבת את החזית, ואלוהים כועס. נכון, אלוקים. אלוקים, נכון. בחוף או בחף? מה? סתם. תראה, אני אגיד לך, לי יש קצת ניסיון בסיפור הזה, אני אגיד לכם. יש כנראה קצת זוזה של לוחות טקטונים מתחת ליבשת, ובשילוב של רוח מזרחית שמגיעה דווקא מדרום, זה מתנגש וזה יוצר סוג של... קיצור, הכיבוש, נו, על מי אני עובד פה בזה? אתה רואה? נכון, ככה אתם עושים את זה. נכון. טוב, אין לי מה להגיד, אם הוא מודה בכיבוש, אז אפשר להמשיך הלאה. זה הסתירה. אז אני התחברתי לסאטירה שלך. נהדר. טוב, בואו נגיע לנושאים החשובים באמת, ההכנות לחתונה של דניאל אפיק וטרנטינו בעיצומן, אתה מתרגש? מאוד, מאוד. טוב, אז מי ידחוף את עצמו לרשימת המוזמנים? מה אתם אומרים? טוב, נראה לי זה די קל. מירי רגב, נכון? כי בכל זאת, דניאל אפיק היא מעולם התרבות, טרנטינו הוא גם כן מעולם התרבות, מירי רגב עד לא מזמן חשבה שטרנטינו זה כינוי לרכב טרנטה קטן, אז נראה לי שזה מסתדר ביחד. אני שמעתי שזה קובי פרץ. כאילו, טכנית הוא הוזמן, הוא פשוט לא מתכוון לדווח על זה. אהבת? היה מצחיק. תודה. למה אתה לא עושה דברים כאלה גם בתוכנית? אני משתדל. הבנתי. שלא. אני אגיד לך מי עוד יכול להסתנן. השיר מעלה מעלה של צביקה פיק, לפחות בכל חתונה שאני נמצא בו, הוא מצליח להסתנן לפלייליסט. אני חושב שיש מצב שמי שתסתנן לחתונה זאת דניאל אפיק. טוב. כי למה שהיא תוזמן לחתונה הזאת?
תודה. צריך כבר לצחוק על קלה ככה ביום חתונה. עשר. על השעון. בעשר על השעון, יופי. אז בהצלחה. כן, תודה לכם. היום בכאן, בכאן 11. אני חוזר הביתה, יש כסף, מונית. כן, תודה רבה לחברים מעד כאן. אנחנו סיימנו, ענת, חמש מקורי, אחרינו שש כלכלי עם דוב גילר. נתראה מחר. נתראות. ביי.